איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? למרגלות ההר נולד ליד הנחל, בחורף שר בין ערבות בוכיות, בקיץ בין אורות בצעי המים, לחמו שילח על פני הנחל לדגה, מקנה הסוף קראת לו עפיפון. וכשהיה לאיש מגבעולי הערבות הבוכיות נטע סוכה, מאבן המבצר האפורה בנה לו בית, על מי הנחל תחנה הקים זרע שדות, שלח עונו על פני הים באוניות סוחר, אך יש אשר יניח כלי מלאכתו ויהיה פתאום לאיש אחר. איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה... היינו בסיור ברצועת הביטחון, כוח של הגדוד שלנו, וזיהינו חוליה של מחבלים שבתנועה לשטח שלנו. עשינו עליהם איגוף, הגענו אליהם מאזור גבוה. האזור היה מלא שיחים, סלעים, היה קשה מאוד לזהות. ותוך כדי תנועה התחלנו לזהות אותם, לא כולם בבת אחת, הם התחבאו מאחורי סלעים, מאחורי שיחים. וברגע שזיהינו, יצרנו איתם מיד מגע של אש, רימונים, והסתערות עליהם. את כולם הרגנו מטווחים בינוניים, לא יצרנו מגע אפס בגלל הסכנה שהאמל"ח שלהם מתפוצץ. היו להם הרבה כלי נשק, הרבה פצצות טילים, והשתדלנו להיזהר לא להיפגע מזה. המחבלים הגיעו מאזור מחנות הפליטים בצידון, ולפי הודעות מביירות הם היו בדרכם לפיגוע בזרעית. כבר נאמר כי את ההגנה על גבול הצפון עושים גם בתוך השטח, באזור הביטחון, מעבר לגדר הגבול. כוח משולב של צה"ל בפעילות שגרתית הלילה בצפון נתקל בחוליית המחבלים מארגונו של נאיף חוואטמה. החוליה מנתה 5 מחבלים, 4 נהרגו, החמישי הצליח לחמוק ולהגיע אחר הצהריים לצידון. אשר היה כערבות הבוכיות, איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה כערבות הבוכיות? איפה ישנם עוד אנשים כמו האיש ההוא אשר היה